בשלישי זה מתחיל. משדרים באנרגיה חיובית. רדיוטק, הרדיו של הטכנודה, עיריית חדרה ומפעל הפיס משדרים לכם באנרגיה חיובית. בשידור חי בפייסבוק לייב של עיריית חדרה. ראש העיר צביקה גלדלמן, מנהל אגף החינוך ומנהל מיזם איתר נירים, מחכים לכם באולפן. יום שלישי ב-4, בשידור פייסבוק לייב, בדף הפייסבוק של עיריית חדרה. הרדיו של הטכנודה.